חבר טוב, בא, מתאמן איתי קבוע, תמיד מרים לי. עמיחי, אתה לא באמת תתאמן. אתה בא לעשות אימון טעימות. אתה כמו בקבלת פנים בחתונה. קצת יד קדמית, קצת חזה, קצת גב. אמרתי לו, וואלה, אני אוכיח לו אחרת. ראיתי איזה מישהי יפהפייה בחדר כושר, עם טופ וטייץ, הבסיס שלה. אמרתי, יאללה, אני עושה ליד הסקווטים. בעצם שמצאתי את עצמי, תקוע במנח הזה. עכשיו, אני לא מצליח לקום, ואני קורא לדימה, המאמן, דימה, ועכשיו, דימה לא ענה לי. ומסתבר שהבחורה הזאת שניסיתי להרשים, היא מאמנת בחדר כושר שבאה לעשות אימון. אז תוך כדי שאני מחכה שדימה יבוא להציל אותי, לא רק שהוא לא בא, הבחורה בעצמה באה להציל אותי. עכשיו, אני תוך כדי שאני במשבר גבריות, יצא לי, את יכולה לעזור לי רגע? היא הגיחה כמו גל גדות, פשוט הרימה אותי, הצילה אותי, ואני כזה. תודה לך. איזה הקלה הייתה לי. ביטלתי את המנוי.